בוקר טוב. עוד שנייה. טוב. עוד נפס. לנשום עמוק, הניתוח נגמר. שלום. בוקר טוב. שלום. חפתה עיניק. שוואי. הוא קיבל כל מיני דברים טובים, הוא רוצה לישון. כל הדבר הזה אני חתומה עליו. יש לי פה פנטניל, זה פי 100 נגיד ממורפין. זה קטמין, זה גורם לשכחה. זה רוקורוניום, משתק שרירים. זה פרופופול, זו תרופה היפנוטית שגורמת לבן אדם לאבד הכרה. זהו, זה הסמים שלי. אתם גם עובדים? כן. איפה אתה? פלסטיני? כשקיבלתי את ה-800 בפסיכומטריה, היה לי נורא קשה לספר לאנשים. היה עדיף שזה יהיה 798, נראה לי. פעם ראשונה קיבלתי 704, זה למדתי לבד, ולרפואה זה ממש לא מספיק. הייתי חובשת קרבית בקרקל, אחרי השחרור עשיתי את הקורס, ואז קרה מה שקרה. אף אחד לא מצפה לקבל מספר עגול בלי אף טעות בכל המבחן. תכף אנחנו נעשה סטימולציה בעצב, להגיד להם שהוא לא משותק. הם עוד לא יודעים שרוב החולים כן משותקים. הרדמה היא מורכבת מכמה דברים, שמישהו לא יכאב לו, שהוא לא יזכור, שהוא ישן, שהוא לא יזוז. עכשיו לא כואב לו כלום? זו שאלה מאוד מעניינת, מה זה כאב. כשאתה ער, אתה יכול להגיד אם כואב לך. איך תעניין? בסדר. הנה. איפה היית, חרפה? אני לא בן אדם של מטאפורות, אבל טיסה זה כאילו, אפשר להסתכל על זה בערך ככה, כי ההמראה והנחיתה הם חלקים הכי מסובכים, מסוכנים. תרגיש אולי קצת מטושטש, בסדר? נשימות עמוקות. אבל הבן אדם באמת טס, לא? הבן אדם כאילו... הוא לא בהיי. הוא לא מתופף. ההפך, הוא מדוכא מאוד, עד כדי כך שהוא לא מתעורר. הרפואה, המדע, לא יודע הרבה על מה קורה בזמן שבן אדם מורדם. זה רק חמצן, בסדר? הוא מחזיק לך רק לנשום. לאן אתה הולך כשאתה ישן? בשבועת הרופא אומרים פרימום נון נוצ'רה, קודם כל אל תזיק. מה שלומך? אני נותנת תרופה למישהו שגורמת לו להפסיק לנשום. פרופסור גיל, אל תעשה לי בושות, בבקשה. אני רחוק מה-800. מנהלי מחלקות הם רחוקים מה-800. 800 זה האנשים המיוחדים, אנחנו אנשים רגילים. אני רגילה גם, באותה מידה. העבודה של המרדים היא עבודה אישית. אנחנו עובדים עם צוות, אבל העבודה שלנו היא לבד. אתם באור כבר, שדי? כן. אני כבר מורידה את המינונים של חומרי הרדמה. בוקר טוב, אתה אחרי הניתוח, לא לשפשף בעיניים. רצוי שהחולה יתעורר גם בסוף.